רק אותי. איפה? ההיא פיטרה. איפה? ודודה שלי בלקה אותי. איפה? מה איפה? בחיפה, מה עכשיו? שאלות. נו, מתי הדרופ? תגידי מה קרה ולמה את בבאסה. תלכי עם גב זקוף, כנסי למוד של קלאסה. את החור בגרביון אף אחד לא רואה. אם אחד הלך יבוא אחד יותר שווה. שוכנעתי. בלי פרצוף עקום הוויד שלך זה קודש, והוא הפסיד את העובדת של החודש. את החור בכיס אף אחד לא רואה, וגם אם אין שקלות תהיה לך לילה מעולה. תסתכלי אליי, הביטי בי, בסוף הלילה יש טבון ואין אותי. נלך לבוא, נשב נקום, נשתה כוסית. עכשיו על טיים לסגור פינה עם השרוקית. יש מסיבה בעיר